רוטריפ, פרק 31, ואיתנו יוסי עדני, חולה על כדורגל, מה המצב? אהלן אהלן. יוני מונפו. מה המצב? ערב טוב, בדיוק מתוששים מהקרב ההאבקות שראינו פה בישראל, בין חיפה לבאר שבע. איזה כיף, לסיים משחק עונה דרמטי, מכות וכולם ב... כולם בוואטסאפים אומרים, וואו, בגלל זה אני לא רואה כדורגל ישראלי, מה זה הגועל נפש הזה? תשמע, אחרי מה שהיה בין תמרה לבואיינה שם, לפני כמה ימים, זה קרב ילדים מה שקרה עכשיו בבאר שבע, אז אתה יודע, לפחות בליגת העל יש לנו דרמות כאלה, מה נעשה? סתם. זה באמת להרוס, כי המשחק, אגב, המשחק היה סבבה, ברמה גבוהה יחסית, היה דרמה גדולה, ואז הורסים את זה ככה. טוב, בואו נדבר, נתחיל עם אנגליה. מנצ'סטר סיטי עולה למקום הראשון, וכנראה כבר לא תרד משם, אולי לחלקיק שנייה, אם ארסנל תנצח את צ'לסי מחר. שערים של ארלינג הולנד וחוליאן אלוורז, הולנד הוא השחקן הראשון, מאז 1931, שכובש עבור קבוצה אנגלית בליגה הראשונה, 50 שערים בעונה, אחת בכל המסגרות, מ-1931, כן? 1931, זה מלפני הרבה מאוד זמן, ודיברנו לפני, אני ויוסי, עכשיו הוא צוחק, מקודם הוא בכה. לא, זה, כאילו, הם עלו למשחק, אחד מהמשחקים הכי חשובים שלהם העונה, בלי קווין דה בריינה, שזה השחקן הכי טוב, או השני הכי טוב שלהם העונה, ובמקומו, הם הכניסו את חלוץ נבחרת ארגנטינה, שהיא אלופת העולם, חוליאן אלוורז, ויש נתון די מטומטם, שהשחקנים בפרמייר ליג, שכבשו בשיעור הכי גבוה של משחקים בהם פתחו בהרכב, הראשון הוא ארלינג הולנד, שכבש ב-67% מהמשחקים בהם פתח בהרכב, ומקום השני, חוליאן אלוורז, שהוא כבש ב-61% מהמשחקים בהם הוא פתח בהרכב, כלומר, הם לא, כאילו, אוקיי, איבדו קצת איכות, אבל חוליאן אלוורז יכול לשחק בהרכב של כל קבוצה בכדורגל האנגלי, ואולי בכדורגל האירופי, כנראה גם בכל קבוצה בכדורגל האירופי, בהרכב שלה. ואני חייב להגיד, עם כל הכבוד, ובאמת יש הרבה כבוד למה ששחקני מנצ'סטר סיטי עושים, ואיך הם מצליחים לשחק כדורגל, באמת כדורגל גדול, וכל הכבוד וברכות לפפ גוארדיולה על הכדורגל הזה, ועל ההישגים, אבל בקבוצה הזאת יש אלמנט מאוד מאוד מגעיל ודוחה, יש לה גם יותר מ-150 אישומים נגדם, על כך שהם רימו את המערכת, התחזקו בניגוד לחוקי הפייר פליי הפיננסי, הסתירו תשלומים לאנשי מקצוע ושחקנים, השתמשו בכל מיני חברות קאש בשביל לשלם על שחקנים, ומרמים אפילו במי הבעלים של הקבוצה. הם טוענים שזה השייח מנסור, למרות שכל העולם ואחותו יודעים שזה פרויקט של אבו דאבי, ולא רק של השייח מנסור. עכשיו, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים על החוקים של הפייר פליי, והחוקים של וופה, והחוקים של הפרמייר ליג, ואני אבין, אני לא חושב שהחוקים האלה טובים, אבל אם היריבות של סיטי עמדו בחוקים האלה, וסיטי לא, אז הם מרמים את היריבות. לא את החוקים, ואני חושב שצריך להזכיר את זה פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, סיטי הם רמאים, סיטי משתמשים בסימום פיננסי, אני לא אומר את זה רק כאוהד ארסנל, אני אומר את זה כבר הרבה מאוד שנים, כשארסנל בכלל לא הייתה בתחרות, יש פה רמאות סיסטמטית, רמאות מערכתית, רמאות של מערכת, רמאות של הקבוצות היריבות, והם לא משלמים על זה, והם לא נפגעים מזה, וזה אולי אחד מהדברים שהכי מרגיזים אותי עם מנצ'סטר סיטי.
הדבר שהכי מרגיז אותי במאץ' הסרטים. יוני פה הפרשן הכלכלי שלנו, אני יכול להגיד שכל עוד, אתה יודע, זה בגדר האשמות ואין שום פה, אין פה שום, אתה יודע, משהו קונקרטי שהם מאושמים או נשים, אז אני לא יודע. הוכחות? יוסי, יש הוכחות, רק שפשוט הדרך שבה הושגו הוכחות, הייתה דרך לא לגיטימית או לא חוקית, כלומר פרצו לתיבות האימייל והוציאו משם מידע, ומשם התבססו כל האישורים שדסקל על הביצוע של העבירות ועל עצם העבירות, די ברור שבוצע, פשוט אי אפשר להשתמש בהם בתור הוכחות, אז זה הבעיה שהייתה, ויש גם חורים במשפטים, שאתה כל מיני עניינים של הסכמים וזה, אבל אין ויכוח, אני מסכים עם רוב הדברים שדסקל אמר, יש עניין של האישורים, כלומר רוב האישורים שנים אחורה, כלומר ההתחלה שלהם, הוא דיבר על חוזים, הוא מתכוון בעיקר לשנות הראשונות של סיטי, איך בעצם הרימו את הפרויקט הזה מאפס, כי הוא לא היה שם כמעט, הייתה קבוצה אמצע טבלה, ליגה שנייה כזה, ופתאום זה הפך להיות איזשהו מפלצת, אפשר לדבר קצת על כדורגל אולי, אז אני חושב שהדבר הכי מפתיע אותי בסיטי, זה היכולת שלה לשכנע את השחקנים, שחוליאן אלוורז הגיע לפני שנה, והוא כבר הריח חוזה, כלומר, הוא כן רוצה להישאר בפרויקט הזה, ולהיות חלק בפרויקט הזה, וצריך לזכור שסיטי, מנצ'סטר נמצאת בעיר לא הכי כיפית לחיות בה, הרבה ארגנטינאים לא נהנו לחיות במנצ'סטר, קודם כל, יש בזה... כן. אני אגיד משהו, קודם כל, מנצ'סטר עיר כיפית, עיר כיפית. לא הרבה ארגנטינאים ששיחקו שם. גם בתור ארגנטינאי אתה יכול למצוא מה כיף שם, יש שם אני אוהב את העיר, אני אומר שהרבה שחקנים לא אוהב כל כך להתחבר, אבל איך הם יכולים לשכנע אותם? הם אומרים להם, בואו תשחקו עבור המאמן הכי טוב בעולם, בואו תקבלו את התנאים הכי טובים בעולם, ובואו תקבלו סכומים שאתם לא תקבלו בשום מקום אחר. עדיין, הוא צריך לוותר על זה שהוא לא משחק כל שבוע, זה לא דבר קל לשחקן, אתה יודע, לא כולם מסכימים לזה, עובדה שחלק מהשחקנים כן עוזבים, עובדה שיש עוד שחקנים, כמו ברנדו סילבה. מה? ברנדו סילבה שנתיים מנסה לצאת, זה לא. הנה, וגם גונדואן עשוי לעזוב, כאילו, יש איזושהי אולי תחושת מיצוי מסוימת אחרי כמה שנים במועדון הזה, אבל כן אני יכול להתחבר ליוני, שההתקדמות המקצועית היא לאו דווקא נעשית בזה שאתה משחק כל שבוע, אלא בזה שאתה נמצא במועדון הכי טוב, עם השחקנים הכי טובים, עם המאמן הכי טוב, ואתה מתקדם, אז אתה יכול לא לשחק, אתה יודע, באופן קבוע, אבל אתה כן נמצא אולי במקום הכי טוב להתפתחות האישית שלך. אגב, מנצ'סטר יונייטד תקציב שכר מאוד מאוד דומה, ליברפול רחוקה 10, צ'לסי רחוקים על זה 10% מהם, כלומר עדיין יש פה ניהול מקצועי מבריק, שגם הם פה ברור, קחו את כל אגב, אין בכלל ספק, ודרך אגב, אתם יודעים שכל ההנהלה המקצועית לא מקבלת את השכר ממנצ'סטר סיטי, בשביל לעקוף את חוקי הפייר פליי הפיננסי, היא מקבלת את השכר מקבוצת האם של מנצ'סטר סיטי, שמורכבת מהרבה מאוד קבוצות ברחבי העולם, שעליהם לא חלים החוקים של UEFA. אז רגע, אז אני חייב להבין, סליחה שאני נכנס לך, כאילו, אז מה הבעיה בזה? לא, יש פה בעיה פה. אם אפשרי לעשות את זה, אז שכל הקבוצות יעשו את זה. כן, אבל אי אפשר, לא כל הקבוצות יכולות לעשות את זה, כי לא לכל הקבוצות יש את הכסף של אבו דאבי. אבו דאבי רוכשת קבוצות ברחבי העולם, כולל באירופה, בשביל שהיא תוכל לעשות את הדברים האלה. עכשיו, זה השקעה מאוד מאוד גדולה, זה השקעה אדירה. אתה לא יכול, נגיד אם אתה ארסנל אפילו, אם אתה ליברפול, לרכוש קבוצות כדורגל. זה לא משהו שאתה יכול לעשות. בטח לא עם התקציב שיש לך, שהכל תחת החוקים של הפייר פליי הפיננסי וכל הדברים האלה. יש פה הרבה עניינים משפטיים, מן הסתם, אבל באמת, בואו נדבר יותר כדורגל. מרטין קיון אמר משהו. שהוא אמר, תמיד חשבתי שדניס ברקאם ותיארי אנרי זה צוות החלוצים המושלם, אבל קווין דה בריינה וארלינג הולנד מגיעים לרמות אחרות של כדורגל. וזה מביא אותי חזרה לעניין הזה שחוליאן אלוורז מחזיר
כאילו, נכנס במקום קווין דה בריינה. אם אנחנו רוצים לראות איך חוסר ההוגנות הזאת, הכלכלית הזאת, או הסימום הפיננסי, כפי שאפשר לכנות אותו, משפיע, זה שיש לך, במקום כדורגלן מבריק בשם קווין דה בריינה, הכדורגלן הבלגי הכי טוב בעולם, אתה מביא את חוליאן אלוורז, שהוא אחד מהכדורגלנים הארגנטינאים הכי טובים בעולם, ונגיד ארסנל, בלי וויליאם סליבה, שהוא הבלם הצרפתי שלה, והבלם הכי טוב שלה, פשוט לא נראית אותו קבוצה. הם נכון. כאילו סופגים יותר, יש יותר הזדמנויות נגדם, ראיתי איזשהו נתון שמראה, שכשסליבה משחק, אז מגיעים נגדם לאחד וחצי מצבי הפקעה טובים, וכשהוא לא משחק, זה שלושה מצבי הפקעה טובים, כלומר פי שתיים יותר, כי מי שמחליף את סליבה, הוא לא אמריק לפורט, שהיה מחליף את רובן דיאס, אם הוא נפצע, אלא רוב הולדינג, שהוא שחקן שהובא מהליגות הנמוכות באנגליה. כלומר, פה בדיוק על זה קמה ונופלת עונה של קבוצה, שעושה עונה מופלאה, ארסנל, כן? אבל על זה קמה ונופלת עונה שלמה, בגלל שיש את המפלצת הזאת, המפלצת הפיננסית הזאת, המפלצת המקצועית הזאת, מנצ'סטר סיטי. קודם כל אני חייב להסכים איתך שחוליאן אלוורז זה תחליף מדהים לקווין דה בריינה, הוא נמצא בעמדת החלוץ השני הזה, הוא לא בדיוק דה בריינה, הוא שחקן שונה כמובן מדה בריינה, דה בריינה הוא יוצר הכי טוב באנגליה ואולי אחד הטובים באירופה, אולי שני רק למסי, אבל הוא יודע להתנהל בשטחים האלה של בין הקווים, אבל היה עוד שינוי, וצריך לשים לב באותו משחק, ריאד מחז נכנס במקום ברנרדו סילבה, וריאד מחז אולי שחקן פחות טוב, או דומה לברנרדו סילבה, אבל הוא יוצר יותר טוב, כלומר, כן היה שם איזה שינוי, שאתה מוציא את דברנש, שיוצר חמישה מצבי הפקעה למשחק, ואתה מכניס את מחז, שסיים עם שלוש מסירות מפתח, ועם הבישול לאלוורז, אז כן, בסיטי יכולים לשחק עם זה, אתה מוציא יוצר אחד, מכניס יוצר שהוא סבבה לגמרי, ויש לך את אלוורז שהשילוב שלו שם נהדר, פה, כמו שאמרת, בא לידי ביטוי העומק הבלתי, כאילו, תורף הזה, המטורף הזה, ופפה עונה נותן לשחקנים שלו את המנוחה, בצורה נכונה, כדי לבוא לליגת האלופות, הכי רעננים שיש, גם אם הוא לא עושה חמישה חילופים במשחק, הוא כן נותן לשחקני המפתח שלו, מנוחה במשחקים מסוימים, זה היה לגונדואן בכמה משחקים, זה לברנרדו סילבה, זה לדה בריינה וגם להולנד, תשמע, אני יכול להסכים איתך, אבל נקודת מפתח אחת, אור אולי שבנושא הזה, שארסנל נבנית לאט לאט במשך שלוש שנים, ואם הם יביאו את החיזוק הנדרש בעונה הזאת, אז גם בעונה הבאה אנחנו נראה אותה נלחמת בסיטי, שאלה איזה אפשרויות יש לה, להביא משאבים והכל. כן, זה גם כן אחד מעניינים, דיברו על זה שרצו להביא את קייסדו, לא הצליחו להביא את קייסדו, מדברים על זה שרצו להביא את קייסדו בינואר, ודקלן רייס בקיץ, אני חושב שצריך באמת להחליף את המנוע קצת, את הקישור, כי תומאס פרטי וגרני ג'קה הם לא קשרים מרכזיים לאליפות, בטח לא באנגליה. צריך גם אולי איזה חלוץ ועוד בלם. אני לא יודע אם צריך, יכול להיות שצריך אולי עוד חלוץ שייתן עוד גיוון, אבל זו לא הבעיה, צריך שני קשרים מרכזיים, כמו דקלן רייס וקייסדו, צריך עוד בלם, בלם כאילו שלישי אמיתי, שלא יהיה נפילה כזאת מסליבה להולדינג. למרות שיש את הבלם הפולני שהגיע מספציה, הוא יותר מגן שמאלי, כן, הוא יותר מגן שמאלי, בלם שמאלי כזה, בלם רביעי קלאסי לקבוצה כמו ארסנל. בזכור ששנה הבאה, ליגת האלופות חוזרת, ויותר משחקים ברמה גבוהה, ולכן גם צריך טיפה... נכון, הם יהיו חייבים, אין ספק, זה
וגם, כן. כלומר, גם התקציב יגדל, כלומר, אפשר בצפי הכנסות לבנות על ההכנסות של ליגת אלופות, וגם של קהל בליגת אלופות, אז כן יהיה מאיפה לחלוטה. צריך להגיד שארסנל הולכת, זה לפי התוכנית כרגע, ארסנל, התוכנית שלה הייתה לחזור לליגת האלופות קודם, כלומר להיות לגיטימית, להתחרות על ליגת האלופות, הם הצליחו מעבר למצופי העונה, הם בעצם התחרו על האליפות, עדיין מתחרים על האליפות, אם הייתם רוצים, אם אפשר להגיד את זה ככה, וכאילו שנה הבאה הם אמורים כבר, להתחיל להיות יותר רציניים בקשר לאליפות. שוב, אני לא יודע כמה זה אפשרי עם מנצ'סטר סיטי, עם החיה הזאת מולך, צריך להגיע לסטנדרטים מאוד מאוד גבוהים, למספר נקודות כמעט בלתי אפשרי עבור קבוצות נורמליות. מה לעשות? בואו נדבר על ליברפול, שמנצחת את טוטנהאם במשחק מוטרף לחלוטין, אבל אני רוצה לדבר בעיקר על טרנט אלכסנדר ארנולד, כי כשאני מסתכל על טרנט אלכסנדר ארנולד, אני רואה את אחד מהמוסרים הטובים בעולם, אבל כשהוא בהגנה, הוא אפילו לא אחד משחקני ההגנה הכי טובים בסגל של ליברפול. עכשיו תקראו לי שמרן, אבל אני אוהב שהמגנים שלי עושים הגנה, כזה אני שמרן. עכשיו כשאני מסתכל על הנתונים שלו כקשר, הוא פאקינג ג'וד בלינגהאם, אני לא צוחק. אז לפי דעתי ליברפול, בשביל להעביר את עצמה, את האבולוציה שהיא צריכה להעביר את עצמה, היא צריכה להעביר את אלכסנדר ארנולד לקישור, להביא מגן ימני מסורתי טיפה יותר, ולראות איך זה עובד עבורם. אני בטוח שזה יעבוד יותר טוב מאשר מה שקרה העונה, והייתי שמח לקבל את הדעה שלכם על העניין הזה. אני מסכים, ואני חושב שאפשר לשלב, כלומר במשחקים שאתה משחק בקבוצות יריבות וחלשות, אתה יכול להשתמש בשחקן בתור מגן ולקחת יותר סיכונים, אבל ראינו את ארנולד בהרבה משחקים חשובים, כולל גמר ליגת האלופות, מבצע טעויות בסיסיות בהגנה שעולות ביוקר. ליברפול בכלל השנה, קבוצה שסופגת המון המון שערים, ולכן לחזק את ההגנה, כמו שאמרת באופן מסורתי, יש היגיון מאחורי הרעיון הזה, כי בכמות ספיגה כזאת אישו לרוץ לאליפות, הם סופגים כבר מעל 40 ומשהו שערים, שזה מעל שער למשחק מאוד קשה לרוץ לאליפות, בטח עם המספרים שדיברנו עליהם של סיטי, אז אני חושב שהרעיון שלך הוא טוב, אבל לא חייבים להיות מקובעים, אפשר להביא מגן שבמשחקים גדולים, טיפה יותר הגנתי, היה תקופות שמרסלו בריאל מדריד לא פתח, היו פותחים עם מגנים אחרים, כי ידעו שהמחיר, הסיכון ההגנתי שהוא לוקחים איתו הוא מאוד גבוה, ואני חושב שכל אירופה יודעת את מה שאמרת, שבמשחקים הגדולים, במשחקים האחרים, שזה מוכר דברים קטנים, ארנולד הוא לא מגן יציב, הוא נוטל את האויות, הוא לא מספיק טוב באחד על אחד, הוא לא סוגר אותו בקרוסינג, וזה סיכון מיותר לקבוצה, מה שכן, לא חייבים בכל המשחקים לשלב אותו, יכול לשחק חלק המשחקים בתור קשר, וחלק בתור מגן, ולפי היריבה, לעשות התאמות. אני חושב שאני מאוד גם אני חשבתי לרעיון הזה, ומאוד אהבתי אותו. תשמע, קודם כל את השינוי הזה אנחנו רואים לאחרונה, במשחקים האחרונים, וברבע שעה הראשונה זה באמת בלט בצורה בלתי רגילה, כי ליברפול באמת הגיע למון מצבי ההפקעה, ובאמת פתחה עם 3-0, וקודם כל, בכל שלושת השערים, הוא היה מעורב, ובשער הראשון, הוא הגיע מכיוון המרכז לכיוון האל ספייס בצד ימין, ובאמת הרים בנגיעה ברמה של דבריינה, וזה הבלטה של דבריינה, וזה בדיוק היה שם. בשער השני הוא חילץ בראש מכדור גובה עם באמצע שם, האמצע המגרש עם סון, ובפנדל שגג פה שחת, הוא נתן את העומק אליו. כלומר, בשלושת השערים הוא היה באזורים האלה, והראה את היכולות מסירה שלו, הוא בילה אפילו בצד שמאל, הוא היה מאוד כאילו בדאבל פיבוט, וזה באמת מה שיורגן קלופ אמר, והוא אמר גם אחרי המשחק שזה דברים שהולכים, שהם ניסו אותם בעבר, אבל לא בצורה הזאת, וזה הולכים לראות את זה יותר. מה שכן, גם במשחק הזה, השערים של ליברפול ספגה, היה שם את החסרונות ההגנתיים של טרנט, בעמידה שלו, בכיסוי בזמן, כן. בחזרה לאחור, בשער הראשון, זה היה בולט, גם בשער השני, אם אני לא טועה, כמו שיוני אמר, אני יכול להתחבר לזה, מה שכן אני יכול לבוא ולחשוב על אופציה טובה, זה ש...
ליברפול תביא בלם עם רגל שמאל, מין, נו, הקרואטיה הוא, נו, גוורדיול, סליחה, גוורדיול כזה, זה מישהו בלם עם רגל שמאל שיכול גם לשחק מין כמו נייתן אקי כזה. כן, אין, כן, בעולם מושלם, אז כן הייתי רואה איזה אופציה כזאת, אבל אם כמו שאמרתם להביא מגן ימין שיכול באמת לעשות את התפקיד הזה ולשחרר את טרנט אלכסנדר לקישור, זה יכול להיות אופציה טובה. עוד שחקן שאולי שווה לדבר עליו זה הרי קיין, שהוא השחקן הראשון מאז 2012 שכובש בארבעה משחקי חוץ רצופים מבלי לנצח אף אחד מהם. הוא גם השווה את מספר הכיבושים בפרמייר ליג של וויין רוני, והוא נתן, כאילו, הוא בעוד עונה של 25 שערים. הקיצר, איפה הוא בעונה הבאה? אני רואה, אני חושב, קודם כל חייב לעזוב, מסכים איתך, חושב מצא את עצמו המועדון, המועדון נמצא במשבר מאוד גדול, רואים את התוצאות האחרונות, זה באמת מזעזע, אני חושב שצריך להגיע ליונייטד, יונייטד המועדון תפור עליו, מועדון גדול, שמשלם הרבה כסף, שמוכן לבזבז כסף גם על שחקנים ותיקים, ולא רק, כלומר, שהוא צריך עכשיו ומיידי, והם צריכים חלוץ. והם חייבים חלוץ 9, והם מחפשים, וגם, אתה יודע, האנגלים מתחברים טוב לשחקן האנגלי, וזה עוד איזשהו יתרון, והוא גם מביא קבלות, הוא סוג של קוד קסמירו כזה, שחקן ותיק, שיש לו מספרים מוכ כן, שיקבוא שערים ויכנס מהר ללב של האוהדים, ובסוף זה, אתה יודע, יש מעט מועדונים שיכולים לשלם כל כך הרבה, ויונייטד הוא אחד מהם, ושהם צריכים גם שחקנים כאלה, כי בסוף יש טירוף שם ביונייטד, אתה יודע, קשה להיות אוהד של יונייטד, כל הזמן היריבה העירונית נותנת לך בראש, אתה יודע, ולפחות נתת איזשהו תקווה לאוהדים הגדולים של המועדון הזה, אז אני חושב שהוא תפור על יונייטד. גם בין היחידים, תחקי את האמת, שבין היחידים שיכולים לשלם גם, כלומר, גם לשחקן וגם למועדון. יש שם עדיין כאילו גם סוג של העברת שליטה, לא ברור עדיין מה קורה שם, ג'ים רדקליף, הקטרים, אי אפשר לדעת כל כך. אני מעניח שמי שמשלם 5 מיליארד ישלם עוד כמה, ישים קצת כסף, ישמו אותם כסף על חיזוק, וירצה להביא בשורה חדשה לאוהדים. בסוף המועדון הזה יודע לייצר המון כסף, כלומר זה מועדון שטבעי מכניס כסף ולא דרך קומבינות ולא הופך נפט להכנסה, אלא מייצר על ידי האהדה האמיתית של כמעט רוב צפון אנגליה ובטח כל העולם אוהבים את יונייטד, למרות השנים הקשות. כן, רק עוד משהו לגבי טוטנהאם, יוליאן נגלסמן די רוצה את התפקיד, אבל הוא רוצה סמכויות, והוא רוצה להיות גם אחרי על הרכש, אז צריך לראות אם הדבר הזה יכול להשפיע על הארי קיין, ואם הארי קיין יעזוב, אז לא בטוח שנגלסמן יגיע. יש פה איזה מין איזה עונת מעבר של טוטנהאם, שצריכה לקבל החלטות, לכאן או לכאן. זה כבר כמה שנים של עונת מעבר? 15 שנה. לא, אבל זה כאילו מעבר למקום לא טוב, כי נשארו הרבה שחקנים שהיו צריכים לעזוב עם פוצ'טינו ב-2019, מתי הוא עזב? כאילו לפני הרבה זמן כבר. תשמע, אבל חשבתי על זה, יש לטוטנהאם שחקנים טופ עולמי, זה אויברג, זה רומרו, זה הארי קיין, זה יונג מינסון, הבסיס שלה הוא איכותי מאוד, ואם יש שם דמות מקצועית טובה, מעולה, אז אני לא רואה מצב אני לא בטוח שהבסיס המקצועי שלה טוב מאוד. אני חושב שיש שם הרבה מאוד, מה שנקרא dead wood, צריך לפנות שם לא מעט שחקנים. אני חושב שהם כן צריכים, בשביל הנשמה של המועדון, הם צריכים להשאיר את הארי קיין או את סון, אבל להיפטר מאחד מהם ובעצם להשתמש בכסף כדי למלא מחדש את הסליחה הארסנל שלהם. סורי. אבל הם כאילו, הם מצד אחד יש להם הרבה שחקנים, מצד שני הם לא עמוקים בכלל. הם הרבה שחקנים שהגיעו בהרבה כסף לא מצליחים. ריצ'לסון עם שער ראשון העונה, מחזור אנחנו כבר לקראת הסוף, קודיאסקי עם שני שערים בלבד. יש לו יותר כרטיסים צהובים על חגיגות מופרזות, שבהן הוא הוריד את החולצה, מאשר שערים.
פרשיץ' שעשה משחק נהדר, עם שער אחד רק העונה, כלומר, יש הרבה שחקנים והרבה שמות שהם הביאו, אוגו לוריס מזעזע בחודש האחרון. אוגו לוריס חייב באמת לקבל... אז צריכים לשקם, ואמרת מאמנים, היו מאמנים לא רעים, היה שם מוריניו, והיה שם קונטה, ולא הצליחו לייצב את המערכת, משהו שם לא עובד לאורך זמן, גם אין יציבות, כל שנה מפטרים את השנה, שנה וחצי מפטרים מאמן, אז צריך להתאים מחדש את הפרויקט, ולהבין שליגה אנגלית ליגה קשה, אתה לא יכול לעשות ככה בטעויות. דרך אגב, עד לפני חודש הם היו מצב טוב מאוד, או במאבק הליגת אלופות, פתאום קריסה מוחלטת. איך שקונטה בסוף עשה להם נזק גדול, עם כל ההתבטאויות שלו, עם כל הדרך שלו, יכל לשמור את זה אולי טיפה יותר קלאס, לשמור טיפה עד סוף העונה, להיאבק, גם אם היה נכשל ולא עושה ליגת אלופות, לפחות לסיים את זה כמו שצריך, כל הדבוסות האלה, כל המניה דפרסיה, לקבל חמישיות, 2-2-2, יש כישרון, אבל אין קבוצה כרגע, יש שחקנים בודדים, זה לא מתחבר לקבוצה שלמה, ובסוף באמת נפלו בהמון ברכש, גם המנהל מקצועי הלך הביתה, נכון שהלך הביתה מסיבות אחרות, אבל גם זה משפיע, כי הביאו מישהו לתקן דברים, הביא שחקנים מאיטליה שלא השתלבו כל כך, ושילם מחיר על פרשה אחרת, אז טוטה גם מועדון בסימן שאלה, וברמה הזאת של הליגה האנגלית מעמידה, אתה לא יכול לפשל אפילו בקצת, אתה לא יכול. דבר אחרון לגבי טוטנהאם, הסיבה לזה שהם ספגו בסוף את השער מז'וטה, הגעתי למסקנה, זה הריקוד של ריצ'רליסון, ריקוד היונה, אפרופו חזרה למונדיאל, שמה שהם חגגו עם טיטה, אסור לו לחגוג ככה, בוא נגיד ככה, זה לא מביא הצלחה. זה לא נגמר טוב אף פעם. לא. מנצ'סטר יונייטד מנצחת את אסטון וילה, וסוג של מבטיחה את מקומה בליגת האלופות. מדברים הרבה על החיזוק, וכמה כסף ייכנס, בעקבות הרכישה של המועדון, ויש דיבור גדול על האם המועדון רק 69% ממנו יירכשו, או כל ה-100% יירכשו, יש כל מיני דיבורים, אבל בגדול, ותגידו לי אם אני טועה, אני לא חושב שמנצ'סטר יונייטד צריכה לעשות יותר מדי שינויים בסגל, אני חושב שהסגל שלה סביר, הם צריכים לעשות שינויים אינטליגנטיים, סטייל ניוקאסל, וצריך להסתכל גם על צ'לסי, שצ'לסי, הבעלים הגיע לשם כדי להטביע את חותמו, להראות שהוא הבוס. והטביע את המועדון. ובדיוק, הטביע את המועדון, ואני לא יודע כמה הוא יכול לקום, כי תיאגו סילבה אמר את זה, לפני שבוע, הוא אמר, אי אפשר להמשיך להאשים את המאמנים, אם לא ניקח אחריות, זו תקופה קשה למועדון, הרבה חוסר החלטיות, שינוי בעלים, שחקנים חדשים, היינו צריכים להגדיל את חדר ההלבשה, בגלל שהוא לא יתאים לגודל הסגל, הנקודה החיובית היא שיש לנו סגל עם שחקנים מדהימים, אבל מצד שני, תמיד יהיו שחקנים שאינם מאושרים מכך שהם לא משחקים, תמיד יהיה מישהו לא מאושר מכך שהוא לא משחק, והמאמן יכול לבחור רק 11 שחקנים מתוך 30 או יותר שחקנים, ותמיד יהיו כאלה שאינם בסגל. הבאנו 8 שחקנים בינואר, צריך לעצור ולייצר אסטרטגיה, כי אם לא, בשנה הבאה נעשה את אותן טעויות, ואני מסכים איתו ב1,000,000%, אני חושב שמה שקרה בצ'לסי זה התנהגות מופרעת, ויורגן קלופ אמר משהו גם כן על צ'לסי, והוא אמר, זה טוב לראות שאי אפשר פשוט להחתים שחקנים ברמה הכי גבוהה, וזה ישר עובד, אי אפשר לקיים שני חדרי הלבשה, אי אפשר להתאמן על שני מגרשים, צריך לייצר מערכות יחסים, וזה בדיוק העניין, כשמדברים הרבה על העברות שחקנים, ו... למרות שזה קול ומלהיב להביא שחקן ב100 מיליון יורו, לפעמים המשכיות שווה הרבה יותר, ואנחנו רואים את זה בליגה האנגלית השנה, ובכלל, בהרבה מקומות. שקולת המפתח היא לא רק מי ירכוש, אלא מי ינהל את המועדון המקצועית, ומי הסמכות המקצועית העליונה, כי הרעיון של טען אג הוא די ברור, הוא כדורגל מאוד מאוד התקפי, כדורגל של צירופים, כדורגל של תבניות התקפה מאוד מסורדרות, צריך להביא מישהו שימשיך את הרעיון איתו, כי אחרת אתה שוב, הוא לוקח את המועדון אחורה, כי אם תשנה טיפה את הדברים האלה, הכל יקרוס, שוב, צ'לסי זה מאוד מאוד קיצוני, אפשר לקחת דוגמאות אחרות שכן יעבדו, אבל בגלל זה אנחנו נמצאים בהמון סימני שאלה, אנחנו לא יודעים מי ירכוש, אנחנו לא יודעים מה התוכניות של הרוכשים האלה, יש כמובן פה את הרעים והטובים, אולי זה יהיה החבר'ה מקטר, או יהיה הבחור האנגלי שיחזיר אולי טיפה
אני לא יודע, הוא בטח לא מדינה שאתה יודע, רוצה להזמין. נכון, נכון, בגלל זה אמרתי, יש את הרעים שזה קטן, יש אולי את ה... שדרך אגב, הוא גם קל לקבוצות אחרות, והוא בא עם טיפה ניסיון וידע בכדורגל. יש לו... כן, אבל לא עובד לו כל כך טוב, הוא די תובע שם, אבל יאללה, כשירכוש נעשה דיבור על זה, כן. בוא נעבור לספרד, ברצלונה מנצחת, אבל זה פחות חשוב, הם עסקו באליפות, זה לא, אני לא חושב שזה בספק, ומתאו אלמן, המנהל הספורטיבי, או לא יודע, הצער של המועדון, אני לא יודע איך להגדיר אותו, הוא אומר, יהיה קיץ מאוד מעניין, אני יכול להגיד את זה בוודאות, הוא אומר את זה למוביסטאר, אז מה יקרה? מה יהיה כל כך מעניין? כאילו... קודם כל הם מנסים, קודם כל אנחנו יודעים שאנחנו מנסים כל דבר אפשרי לנסות להחזיר את מסי, אבל יש להם המון המון סימני שאלה בהיבטים הכספיים, אנחנו גם יודעים שהלוואה מאוד גדולה, לא מספיק כחור, שהוא ערך במיליארד יורו, הם לקחו לעצמם עוד פרויקט ענק של 1.5 מיליארד יורו, הם לא משפצים רק את המגרש, הם משפצים בכלל את כל המתחם, גם העולם כדורסל מחדש, נבנה מחדש, או כי מגרש ברצלונה ב' באמת פרויקט מבחינה ארכיטקטונית מלאיב. אולם גיימינג. כן, וגם הם הולכים להוריד את התחולה בעצם ביותר מ-30,000, ויש בעיה עם המנויים, כי כל המנויים מ-0 יצטרכו לבחור את המקומות באצטדיון של אספניול הישן, כי אני מניח שכמעט כל מי ששומע אותנו היה בברצלונה ויודע, בכיכר ספניה טיפה למעלה, מעל ההר מוג'ויק, יש את המגרש אספניול, הם מחדשים אותו, וזה 30-40 אלף פחות כרטיסים, זה המון המון כסף שהולך לרדת להם, וטו הרס שם יושב להם עם הסטופר ויודע לחשב להם כל יורו. אז יש המון שאלות לגבי כמה כסף, אנחנו יודעים מה המטרות שלהם, דיברו על גונדוגן, דיברו על הבלם מרטינס של בלבאו, מאוד רוצים את מסי, וגם אנחנו יודעים פחות או יותר מי הם רוצים, וצירו שכנראה אין סופטי ישלם מחיר, ואולי יש להם עוד 3-4 סימן של קסיה מבחינתה הם יכולים להיפטר, יש פחות או יותר השבועות יודעים, השאלה המפתח היא כמה כסף יאושר להם, כמה כסף באמת יהיה להם, כי הנשיא על הליגה לא יוותר להם, וישב איתם על יורו-יורו, וגם יש אפשרויות למכור כל מיני נכסים, כמו שעשו בקיץ הקודם. אני לא כל כך מבין למה, אם יש מעט כסף, למה להשקיע את זה בלהביא בלם, כי ברצלונה בדרך לעונה היסטורית, להיות הקבוצה עם הכי הרבה רשתות נקיות בעונה אחת בליגה הספרדית, זה... קודם, אני גם יכול להביא. הכוח הגדול של קרויף ושל, הצליחו להביא שחקנים טובים בסכום יחסית שכר מובטח נמוך, עם הרבה הרבה פרמיה, כמו שהם עשו עם קסיה. יש להם כוח גדול לשכנע שחקנים לבוא, הכל תלוי בסכום, שאני לא יודע, שסיכמו עם הבלר. אם יביאו אותו בסכום סביר וישב על הספסל, אז הם הרוויחו. ואם הוא יביא אותו בסכום... לא, אבל אני חושב, כן. אני חושב שדסקל צודק, יש לך קריסטנסן, צ'אבי אמר עליו היום, אתמול, שהוא ההחתמה הכי טובה של ברסה בשנים האחרונות, יש לך את קונדה שרוצים שהוא ישחק כבלם, ויש לך את הראוכו שהוא אחד הבלמים הטובים בעולם, עכשיו להביא עוד בלם בשביל זה, אתה יודע, תביא מגן ימין. אם אתה מביא בלם בשוק הזה, בשוק של היום, בשכר נמוך יחסית, כן, לשווי שלו, שהוא גם שכיר, הוא הופך להיות שכיר, חצי שנה, שנה ישחק. אפשר רגע למכור אותו, בדיוק כמו שקסיה היום, מדברים על מחירה, ששחקן שאפס, כי הוא לא, בסופו של דבר, הוא לא נטל על המועדון, הרמת השכר שלו בסיס, אתם כל הזאת מדברים על סכום העברות, תזכרו שהדבר הכי חשוב גם שכר, כל הצחק מגיע בשכר סביר, אז יש להם עוד שחקן חזק בסגל, שיעמיק את הסגל, זה לא עכשיו ייפול על זה, זה לא שולחים לשלם עליו עוד איזה 30, 40, 50, והסדרה הזאת של ברצלונה, אני חושב שהיום מי שמנהל את ברצלונה, זה אנשים מאוד רציניים, שיודעים מה הם עושים. כלומר, בטח האנשים המקצועיים. אז הם יושבים על הטבלאות, הם יודעים מה יש להם, הם יודעים מה להציע. זה שיכול להיות שאפשר להביא מישהו אחר, הכל בסדר, הכל צריך להיות שמסתדר להם בלוח הזה, שזה לא פשוט כל כך, עם כל הבעיות, עם כל החובות עבר שהם סוחבים, אין פה, בסוף זה מרדיד עליהם על התקציב. אז הוא יישב על הספסל, ויאבק על המקום שלו, ואם יהיה טוב, דרך אגב, אז הפרמיות שלו יגדלו, והוא מישהו אחר יישב, זה בסך הכל תחרות, ובסדר, אולי זה לא הכי חשוב כרגע, אבל אלה השמות שעלו עד עכשיו, וזה התוכניות שלהם פחות או יותר. וכמובן, שאלת המפתח זה מסי, כי הם בונים עליו כן. הרבה, גם בהיבטים שיווקיים, גם ברמה של לסגור מעגל,
לתת פה איזשהו סיפור ולהכניס עוד התלהבות למועדון הזה. שוב, זה הולך להיות קיץ ארוך, אני לא כזה, אני לא יודע איך לאכול את ההצהרות שלו, כמו שדסקל אמר, כי אני באמת, יש יותר מיני סימני שאלה פה על, על המועדון. קודם כל, היום במרקה מדווחים שברצלונה מתכננת 5 החתמות בקיץ, ו4 עזיבות של מתוכן 2-3 שחקנים חשובים, אז כמו שאמרת, יוני, פתי הוא אחד המועמדים החזקים לעזוב, הזכרת את קסיה, אולי גם טורס באיזושהי... למרות שרפיניה פתאום יש לו איזו הבלחה של משחק גדול, אבל הכל נראה כלכלי. אני חושב שבאמת מסי יפתור המון בעיות בחלק הקדמי מבחינת יצירתיות, הזכרת את גונדואן, אבל אני חושב שהעמדה הקריטית ביותר היא המגן הימין. דיברו בשבועות האחרונים על חואן פויט כאחד האופציות, אז אני לא יודע בדיוק מה, מה קורה עם זה, אבל אני חושב שזו עמדה שחייב לחזק, ואז עם ההחתמות האלה בקיץ אידיאלי, ברסה הולכת לעונה טובה מאוד בעונה הבאה. יש להם עוד דבר חשוב לדבר, זה החוזה של גבי, שכרגע לא הצליח לקבל אישור, זה כנראה גם מבחינת סימן הזה צריך להיות אחד הדברים הכי חשובים, כי כן. אחרת הוא יכול לברוח בחינם, שזה בכלל אסון למועדון, ואם כבר דיברנו על ברצלונה, אז מגיע להם איזשהו קרדיט על זה ששיתפו ילד בן 15, 9 חודשים ו-16 יום, בשם למין ימל, מדברים עליו הרבה, אתה יודע, לא כל מועדון זוכה לשתף שחקן כל כך צעיר, צריך לראות לאן זה יתפתח, כי בסופו של דבר, הכוח של ברצלונה זה הרבה שחקנים צעירים, ראינו את זה עם פדרי, ראינו את זה עם גבי, ראינו את זה עם, דרך אגב גם אבדם מסוססונה אמור לחזור, בסוף יש להם מחלקת נוער מטורפת שמייצרת שחקנים בסיתונאות ולא דואג להם, למועדון הזה לא דואג. בסוף דברים יסתדרו. ריאל מדריד מנצחת את אלמריה, ריאל מדריד די סיימה את העונה, מה שנקרא העונה הסדירה. איך הם נראים לכם? אוקיי, זה קצת מגוחך להגיד את זה, בגלל שריאל מדריד בליגת האלופות זה חיה אחרת לחלוטין, זה כלב אחר לחלוטין, אין מה להשוות בין מה שקורה במלונה בלליגה לבין מה שקורה באירופה, ועדיין לחטוף 2 שערים מגוחכים מאלמריה, כשמולך אוטוטו מגיע ארלינג הלנד, זה נראה לי, וואלה, זה לא הדרך הכי טובה להתכונן לזה. אני אזכור שכמה ימים לפני הם עשו מיליטאו, עשה משחק קטסטרופלי נגד חירונה עם 4 שערים שקפתי שלנו, זאת אומרת זה בא אחד אחרי השני, אבל זה בדיוק הסיפור של ריאל מדריד בשנים האחרונות, זה הרבה עניין של גישה, איך הם באים למשחק, שהם שומעים את ההמנון של ליגת אלופות, הם הופכים לקבוצה אחרת, ולפעמים שאתה תופס אותם באיזה יום, ביום ראשון כזה בשעה 3, או באיזה משחק חוץ שלא בא להם לנסוע, אז הם נראים כמו זה. דרך אגב, זה מסורת, כי 20 שנה האחרונה תלך למשחקי גביע, הם הפסידו לקבוצות בליגה שלישית, רביעית, ואפילו קיבלו תבוסות, כלומר, יש חלק מהמשחקים שפשוט הם לא באים, מיליטאו מה שעשה נגד חירונה, גם במשחק האחרון, זה פשוט היה טעויות מגוחכות, ודיברו עליו, מדברים עליו כל הזמן בספרד, בתור הבעלם הכי טוב בעולם, אם אתה מסתכל על הטעויות האלה, בוא נגיד שזה, אם זה היה ארנולד או מישהו אחר, היו הורגים אותו, אבל אתה יודע, וזה עניין, זה בסוף מסתכל על דבר אחד, העניין, איך השחקנים מגיעים למשחק, אם הם באים כמו שצריך, אז מאוד קשה לנצח את ריאל מדריד, גם לסיטי יהיה קשה, ברור שהם פייבוריטים, ברור שהם טיפה יותר טובים, וברור שבטח שהם יותר יציבים, בחצי גמר זה יהיה סיפור אחר לגמרי, לוקה כנראה חוזר, ויש גמר גביע לפני, אני לא הייתי מסיק מסקנות ממשחקי ליגה של, בוא נגיד שריאל לא מגיעה אליהם ב-100%. זהו, שדיברנו על סיטי ועל העומק הבלתי נתפס שלה, ואנחנו תמיד שוכחים, אנחנו גם אומרים את זה לא מעט בפרקים, שאליפות, זה ליגה, זה ריצת מרתון ארוכה, ואתה לא יכול לנהל סגל בצורה אידיאלית, כשאין לך חלוץ מחליף לבנזמה, והמגינים שלך, עמדת המגן השמאלי, היא לא יציבה, אין שם היררכיה ברורה, וקרבחל הוא לא יציב ולא בבסיס שלו, ואתה רואה שגם, אתה יודע, טוני קרוס לא באיזה עונה מדהימה, ואין לך אופציה באגף ימין, שאתה יודע שאתה יכול לסמוך עליה לאורך זמן, אסנסיו לא יציב, ורודריגו עדיין ככה
עוד איזה עונת שהוא מתבשל, אז בליגה זה סיפור אחר, אבל בליגת האלופות, כשכולם באים, כשבנזמה שם, כשזה המסורת, זה המסורת של ריאל מדריד, ואתם מפלצת אחרת במפעל הזה, אז אתם רואים שזה משהו אחר. ריאל תצטרך להתחזק בקיץ, אם באמת תרצה לעשות איזו עונה מדהימה בליגה, מדובר על בלינגהאם, אבל אני חושב שגם גם בעמדת המגנים היא צריכה להתחזק, גם באגף ימין של ההתקפה, והיא תצטרך, כי ברסה לפי דעתי הולכת באמת לעונה עונה טובה, אם באמת היא תתחזק שם. מי שלוש הקבוצות עם הכי הרבה נקודות מאז מרץ בליגה הספרדית? דעתי אתלטיקו סיביליה וסיביליה בתקופה טובה ברצלונה. אתלטיקו, ברצלונה וויאריאל. ויאריאל, למרות שבעצם המאמן שלהם עוזב אותם לאסטון וילה, נראה מעולה, גם אתלטיקו מדריד נראית מעולה. כאילו, הליגה הספרדית מאוד מאוד נחלשה בשנים האחרונות, אבל לפעמים יש באמת, כאילו, יש איכות בליגה הזאת שאתה פשוט לא מאמין לעומק. אתה רואה שחקנים בריאל סוסיאדד או בויאריאל, שאתה פשוט אומר, פשוט ללקק את האצבעות, איזה איכות יש להם, ולצערי הרבה מהם עוזבים באמת לאסטון וילה או לברייטון או משהו כזה. יש תשתית ויסודות מאוד ברורים, יש רעיונות מאוד ברורים, איזה כדורגל צריך לשחק, והם יודעים לייצר שחקנים, וכל הארץ גם יודעים לייבא שחקנים ולשפר אותם, אבל כן, חסר עניין של כסף, בסוף יש פערים גם ברמת המדינות, חלק מהקבוצות בליגה הספרדית, אם אתה מגיע בטעות למקומות האלה, זה עיירות מאוד מאוד קטנות, אפילו ויאריאל, שיש בעלים פרטי שמחזיק אותם, זה עיירה של 60 אלף איש, תמיד אני אומר, זה כמו סוג של מעלה דומים של איזה, זה עיר קטנה, כדורגל. דרך אגב, הקבוצה היחידה שהיה ריאל בית שלה בליגה השנייה, גם ריאל מדריד וגם ברצלונה לא מצליחות להחזיק את הסגל השני, זה מראה כמה מחלקת הנוער שלהם חזקה, כי בסוף הילדים האלה. ואגב, אתה יודע שהבעלים של ויאריאל מחייב את כל חברי ההנהלה ללכת למספר מסוים של משחקי נוער. הם רוצים שהם יהיו במשחקי הנוער ויראו את שחקני הנוער. כל ההנהלה המקצועית גם חייבת להיות שם, חייבים לראות את שחקני הנוער בשביל, בגלל שהם בונים עליהם, בגלל שהם חיים בעצם על השחקני נוער האלה שהם מגדלים. זה כאילו, זה חובה שם, וזה רק מראה מה זה מדיניות נוער בויאריאל, ובאמת מועדון שעובד בצורה מעולה, ולצערי בגלל הקרישים שיש במים הסוערים של הכדורגל האירופי, המועדון הזה לא יכול להיות חבר קבוע בליגת האלופות, פשוט לא יכול להיות, כי הנה עכשיו יקנו ממנו את הבלם, והנה עכשיו יקנו את החלוץ הניגרי שמצאו באיזה כפר, וזהו. זהו, הלך. קשה מאוד למצוא מחליפים לשחקנים ברמה הזאת. וגם אם כן, לוקח טיפה זמן, ואז כל פעם אתה במצב של בנייה מחדש. מילה אחת על סיביליה שעשתה התאוששות, הייתה בתחתית, קרבות תחתית, גם עשתה תוצאה מדהימה במנצ'סטר יונייטד. כרגע מאמן די אפור, דרך אגב, שפוטר מכל מיני קבוצות, חוסה לואיס מנדי ליבר, היה כמעט ב-10-12 קבוצות, ומה שלא הצליח לעשות סם פאולה ולופטגי, המאמן של וולפס, הוא הצליח לעשות, לייצב את הקבוצה, לעשות כדורגל יותר טוב, ולהוציא אותה מהתחתית. אז מגיעה מילה טובה גם לסיביליה, שחוזרת אלינו לכיוון הצד, יוצאת מהבלגן שלה וחוזרת לכיוון יותר טוב. למרות שעכשיו, סליחה, ז'ירונה וסיביליה נפגשות, 2-0 לז'ירונה, קסטג'אנוס ממשיך את הכושר הנפלא שלו עם עוד שער, אבל בסך הכל סביליה ניצלה מירידה, אז בליגה האירופאית, אל תשכח, המפעל שלה עוד. אגב, קבוצה שעובדת גם כן מעולה, וככל הנראה
עוד כמה משחקים תפתח את מקומה בליגת האלופות, זה ריאל סוסיידד, עם מקל מרינו, שאולי יעזוב, מרטין זובי מנדי, שהוא מעולה, ויכול להיות שהוא יעזוב, ויש להם כל מיני שחקנים, שהם סופר איכותיים, שחקנים שבאמת, בנויים לכדורגל המודרני, של הנעת כדור, ושמירה על הכדור, ותנועה בלתי פוסקת, ולחץ, וגם הם יצטרכו לראות איך הם מתמודדים עם, עם מי שיקח להם את השחקנים בסופו של הדבר. גם קובו, שלא גדל אצלם, כן? אבל הוא מתאים בצורה כמעט מושלמת למה שהם רוצים לעשות. בקיצור, יאללה, נעבור לגרמניה. קבלו את הנתון הזה. בששת המחזורים האחרונים, המוליכה של טבלת הבונדסליגה לא הצליחה לנצח. הם עשו שתי תוצאות תיקו, שלוש תוצאות תיקו ושלושה הפסדים. זה קרה עוד פעם. בייר מינכן מנצחת את הרטה ברלין, אחרי שדורטמונד עושה תיקו עם בוכום, בייר עולה למקום הראשון, כלומר שבוע הבא היא תפסיד, או תעשה תיקו, ודורטמונד תעלה למקום הראשון, אבל כאילו, בגדול, זה כאילו, אין מושג מה יקרה, כאילו, אי אפשר לנחש שום דבר, ניחשנו כבר 200 פעמים, הנה זה של ביירן, הנה זה של דורטמונד, פשוט אף אחד לא רוצה לקחת שם אליפות, מסתבר. יוני מאמר שדורטמונד בסוף תעשה את זה. אני אמרתי כל הזמן שהשנה יהיה מאבק, ובינתיים אני בכיוון, אחוז, רואים את זה באחוז הצבירה, אנחנו מדברים על משהו כמו 66-67 אחוז מקום ראשון בזה, שאנחנו מדברים של ליגות כמו ברצלונה או סיטי עושות 85 אחוז, כלומר, עונה רעה מאוד על ביירן מינכן, זה הסיפור, כי עד השנה, רוב השנים זה היה דו ספרתי בשלב הזה, ובכלל זה לא היה מעניין מאבק האליפות, כלומר מי שמביא את העניין זה קריסה מנטלית, או החברויות שם, או החוסר סדר שנוצר שם בביירן מינכן, המשבר הזה שגם לא נוען נכון, אם ראית רצה לפטר את נגלסמן, יכולת כן. לעשות את זה חודש חודשיים לפני המונדיאל, ולא אחרי שקשה לתקן, תוכל הגיע ומצא קרקע לא טובה, ויש שם בעיות גם בהנהלה, אתה מריח את הלחץ בהתבטאויות, כל אחד מנסה להפיל על אחרים בזהירות כזאת, כל אחד עם העיתונאים שלו אתה רואה שמנסים להפיל את זה, אחד, חלק מאשים את אוליבר קאן, חלק מאשים את המנהל המקצועי, חלק מפיל על נגלסמן שכבר לא נמצא. לא, כבר עכשיו מדברים על זה שרומינג אולי יחזור, ואוליבר קאן יעזוב, אז כמו שאמרת, יש שם גם תחלופה. יש סיפור גדול שהשתמשו אולי במועדון לבצע כל מיני עברות כספיות, שאתה לא יודע מי יוציא את הסיפור הזה החוצה, להעלמות מיסים, שזה שוב הולך לראש לקודקוד שהיה בעבר כבר בכלא, בארן במצב לא יציב, הספינה שם לא טובה, יש שם... זה, וזה היה מה שיצר בעצם את העניין. אני מאוכזב קצת מדורטמונד, שלא לקחה את ההזדמנות הזאת, והסערה ושוב נופלת למלכודות שלה, של שחקנים צעירים שמבצעים תאוריות תחת לחץ, של חוסר יציבות, של ספיגה מיותרת. אני מקווה שתהיה אלופה חדשה, זה לא סתם, זה לא בשבילי, שיהיה עניין בליגה, כי אחרת זה שוב, אנחנו, אתה יודע, מאבדים עניין בליגות האלה שאין תחרות כל כך. עד שיש הזדמנות, לפחות לקחת אותה. ואני חושב שהשנה ביירן לא ראויה לאליפות, היא לא שיחקה כמו אלופה ברוב המשחקים, היא לא מביאה מספרים של אלופה, שחקנים שם לא אוהבים אחד את השני, הם הוציאו שם רשימה של 7-8 שחקנים מעולים דרך אגב. ואנחנו רואים שתמיד שיש דור של ותיקים שיוצא, לוקח זמן לבנות זהות חדשה, גם אם אתה ביירן מינכן הגדולה, כי ביירן מינכן באמת דוגמה ומופת לניהול מקצועי מרשים בעשור האחרון, ועכשיו יש משבר, ואני חושב שבסוף ייצאו ממנו, אבל ועדיין יש להם הזדמנות טובה לאליפות, 3-4, כלומר 10 נקודות לדעתי יספיק להם, נשארו 4 משחקים, יהיה מעניין לעקוב, אבל באמת שדורטמונד פספסו פה הזדמנות, ללחוץ אותם עוד טיפה, כי אנחנו רואים שברוב השנים זה דו ספרתי. כן, דרך אגב, מדברים בבילד על 8-9 שחקנים שיעזבו את ביירן מינכן. בבילד בדרך כלל מאוד מאוד אמין, כלומר, כן, הוא מאוד מקורב, הוא מאוד מקורב. כן, הוא מקבל הדלפות מבפנים, בגלל זה אמרתי לכל אחד מדליף לאנשים שלו, ואתה לא יודע מי, כלומר, אתה יודע ש... יש הרבה שחקנים שלא מרוצים מדקות המשחק, מזרוי וריין חרבנברך, שבאמת גם יש הרבה קבוצות שרוצות אותו,
אני מניח שגם סדיו מאנה ברשימה הזאת, אז יש הרבה שחקנים ש... על גנאברי שבעונה לא טובה מדברים הרבה שאלה. דרך אגב, מבחינת מספר שחקנים שאולי יגיעו ויש איזה שמועות עליהם וכו', אם כאילו מחברים את כל השווי של כולם, מגיעים למיליארד ונקודה שלוש. אז כאילו... אז אני לא חושב שהם יוציאו כל כך הרבה כסף, אבל באמת יש שמות, הרבה, דרך אגב, הרבה שחקנים מצ'לסי שאוהבים את טוחל והוא אוהב לעבוד איתם, אם זה קאי הווארץ, אם זה מייסון מאונט שמדברים עליו, הם מדברים על רודיגר אולי, הם מדברים על כל מיני שחקנים, זה, אני מתאר לעצמי שזה, שאנחנו נדע יותר בעתיד הקרוב. עוד משהו על הבונדסליגה לפני שאנחנו מעבר גדול בתחתית אולי, מועדונים גדולים כמו אופנהיים, שטוטגרד נמצאים שם בברוך, יהיה מאבק עם בוכום ושלקה, שזה גם היה פעם מועדון גדול, אבל בשנים האחרונות הפך למועדון מעלית שעולה ויורד, יהיה גם עניין בתחתית, שווה לעקוב אחרי התחתית של בונדסליגה, כי יכול להיות שמועדון גדול ייפול השנה. אגב, לי יש מילה על סרג' גנאברי, שהוא השחקן היחיד עם 10 שערים או יותר בשבע העונות האחרונות של הבונדסליגה. שזה מלמד קצת משהו על המקצועיות שלו ועל על היכולות שלו ועל זה אולי שלא כל כך מנצלים אותו כמו שצריך. לא עובדים איתו כמו שצריך, כי הוא יכול להיות הרבה יותר טוב. משהו, בואו לא נדבר לסריה A, כי מחר, מחרתיים, נאפולי יוצקה באליפות, ואז אנחנו נקדיש את רוב הפרק לנאפולי. מה אתם אומרים על זה? שער חשוב של אינטר, כלומר, ניצחון חשוב של אינטר במאבק, די משפט אחד, כלומר, על 3-1 הלציו, מכניס אותם, מיישר את הנקודות שם במאבק בין העם למילן לרומא, זה היה סיפור של המחזור בסוף, כלומר, חוץ מהטקו של נאפולי בבית, שהם כבר חגגו ו... נכבה להם. מתפתח בו באמת קרב אדיר על הטופ 4, בסריה, חמש קבוצות שיכולות באמת להיות שם ממקום רביעי עד מקום שביעי, ארבע קבוצות שבעצם מתחרות על מקום אחד, יובה קצת רחוקה מהמקום הזה, 3 נקודות, אבל עדיין באמת מתפתח פה קרב מאוד מאוד גדול על הטופ 4, ומעניין לראות מי יישאר בסוף, בחוץ. כן, אני תמיד בעד רומא, אפילו אם זה מוריניו, אני תמיד בעד רומא, אני תמיד בעד מילאן, ואני תמיד בעד עוד קבוצה שאינה יובנטוס או אינטר. הנה, אז לאציו, רומא ומילאן, יאללה, יובל. לא, לאציו די, כאילו, די הבטיחו את מקומם, צריך לראות. יש 4 נקודות הפרש ממקום שני עד מקום שישי, אז באמת הולך להיות פה קרב מטורף, 6 מחזורים לסיום העונה. הכל יכול לקרות. כן, דרך אגב, בליגה הצרפתית, קודם כל ברכות לטולוז, על האליפות, לא אליפות, סליחה, על הגביע שהם צריכים, תואר ראשון ב-53 שנים, כל הכבוד להם על זה, אבל בליגה, פריס סן ז'רמן סופגת בשמונת המשחקי בית הרצופים האחרונים שלהם, כאילו זה הרצף הארוך ביותר ללא רשת נקייה בבית מאז 1989 עבור פריס סן ז'רמן, ובפעם הראשונה בעידן הקטרי, שזה מאז 2011, פריז הפסידה משחק בו ספגה לפחות 3 שערים בבית. זה לא אומר שהם לא יזכו באליפות, כי הם עדיין מובילים את הטבלה ב5 נקודות, ומרסי מקום שני עם 70 נקודות, פריס סן ז'רמן עם 75, לאנס עם 66, מונקו כנראה לא יגיעו למקום שלישי, כלומר לליגת האלופות. אגב, לאנס זה אחלה סיפור, באמת, אבל אולי נרחיב עליו בהמשך, אבל זה קצת מראה על העליבות של הליגה, שהפריס סן ז'רמן כל כך גרועה ועדיין כל כך הרבה לפני כולם. כן, פריס סן ז'רמן, תשמע, כאילו שחקנים לא רוצים לשחק, כלומר, באים למשחקים והם עומדים, הם לא רצים, הם לא חוסר חיבור, הקהל גם, אתה יודע, נגד הקבוצה, ואולי זה ישפיע,
אבל דיברנו על זה שכאילו כל פעם שהם מודחים בליגת האלופות הם כאילו קורסים בחצי יכולת. אני כן חושב שהם יכולים טיפה להסתמך, כלומר עוד שבוע כזה של זלזול, ואז הלחץ יתחיל לחלחל פנימה, אבל זה לא נראה שזה מעניין אף אחד, כלומר רק קהל. וחבל, כי בסוף יש שם קהל איכותי, אתה אומר, האנשים האלה שאוהדים פריז סן ז'רמן, אוהדו את הקבוצה הרבה שנים, תומכים בקבוצה, ומועדים שרופים, באו הקטרים, ועשו פרויקט מגלומני מכוער, בלי קשר לזהות של הקבוצה, ואיבדו. תעשה פריז לפריזיים, יש שם כל כך הרבה כישרון, זה לא יאומן, השחקנים היום הכי מבוקשים בעולם הם צרפתיים, השחקנים הכי גדולים גדלו אצלהם, אם זה השואר של מי, יש אין ספור שמות, אני יכול לתת לך רשימה ארוכה של שחקנים שעזבו בחינם, והביאו אחרים שלא אכפת להם בקבוצה, זה באמת, זה עזע בעיניי, החוסר חיבור הזה וכל כך הרבה טעויות, שוב. ויש דיבור על זה שמסי עזב לסעודיה עכשיו, כאילו... הכל מגיל, כאילו. כן, הכל מגיל, בדיוק, הכל מגיל. לא כיבדו אותו גם אחרי, תשמע, יכול להיות שגם השחייה המוקדיאל אולי טיפה, כלומר שמצליח את צרפת, לא יודע אם זה השפיע כל כך, אבל לא אוהבים אותו, ולא מחוברים אליו, ולא התעקשו ממנו, וחבל, כי בסוף הוא אחד השחקנים הכי גדולים, צריך להגיד תודה שהוא חלק מהדבר הזה. הוא לא נעימה, הוא בא לשחק כמעט כל משחק, הוא כן בא לתת, אבל ברגע שהם הפנו לו עורף כל כך גדול ויצאו נגדו, אז כנראה שגם הוא, המוטיבציה שלו ירדה, ואנחנו רואים שגם איתו כל הקבוצה צנחה, ואני באמת לא יכול להגיד שוב, שאני לא מבין את מבפה מה הוא עושה שם, אבל בסדר, כל אחד מהבחירות שלו בחיים, יכול להיות שצריך לשלם עליהם גם, על הטעות שאתה עושה בחיים. תשמע, פשוט המועדון הזה משבוע לשבוע אתה מגלה עליו דברים חדשים, וזה פשוט לא... זה נראה, אין שם שום נשמה במשחק, ואתה הכל שם מקרי. גם ההרכב שגלתיה עלה עם ארבעה קשרים, ואתה יודע, מסי ומבפה, זה כאילו... לא יודע, אין שום דרך במועדון הזה, ובאמת עם השנתיים האחרונות הוכיחו פעם נוספת שכסף לא מבטיח לך כלום, וכמה שתביא כוכבים זה לא יעזור. אני מקווה מאוד בשבילם שהם ייצאו עכשיו בעונה הבאה לאיזה דרך חדשה, מסי יעזוב, אולי יצליחו להיפטר גם מנעימר, צ'לסי אולי תיקח אותו, אבל צריך לעשות שם שינוי. ואולי רק זידן או איזו דמות כזאת אמיתית שבאמת יכולה להתמודד עם כל האגו שיש שם בחדר הלבשה, יכול להציל את המועדון, אבל כאילו צריך לעשות שם משהו. אני חושב שזידן חכם מדי לא להיכנס לצרה הזאת, אבל בואו נראה לי להגיד. זה נהיה כזה, זה מין בית כברות למועדונים, למנג'רים, כן. כן, הוא גם מנסי צריך להגיד. הוא מאדם מאוד מאוד חכם, הוא מבין את הניואנסים, ויודע לא לסבך את עצמו, את השם שלו ואת הרקורד שלו בבלגן הזה. צריך להיות משהו מאוד מאוד נדיר שהוא יסכים, גם אם הוא יקבל את כל הסמכויות, הוא יודע שצריך לנקות את המועדון הזה. הוא לא אחד שלקח סיכונים, שפרז הזיז לו את רונלדו, הוא ישר התפטר ועזב, ולא קל לעזוב את ריאל מדריד, אנחנו רואים כמה כולם רוצים להגיע. קשה לי להאמין שזיזו יסכים איזה... לקלקל את הרקורד שלו, אבל ימים יגידו. כן, דרך אגב, באמת אפשר לבנות הרכב מטורף, רק עם שחקנים שגזרו בפריז ובאזור, זה באמת כמות, פשוט כמות מטורפת, באמת. אני חושב שליל לפני שנתיים לקחה אליפות עם 6-7 שחקני נוער שגדלו בפריז סן ז'רמן, כלומר, ועזבו, כלומר, זה נתון מטורף, כלומר, זה אומר הכל, כלומר, תוסיף על השלד הזה שחקנים ברמה הכי גבוהה, וגם יש לך שחקנים עם אחריות, גם קודם כל יש כמה שחקנים היום שנשארו, גם יש לך חיבור, גם הקהל מחובר לשחקנים, גם שחקנים רוצים, זה לא היה נראה ככה, זה נראה הרבה הרבה יותר טוב. כן. טוב, יאללה, בואו נעבור, יאללה, רגע המצחיק שלכם של הסופש. טוב, אני אתחיל כי זה היה מלפני שבועיים, כמעט שבועיים, אבל פשוט שמרתי את זה, לא יכולתי לוותר על זה, וראיתי את זה היום שוב עם, באמת איזה חבר הגיע לבית בגן, למתחם האימונים, עם שותף שלו מליברפול, קיצור, יש להם איזה מועדון שם, אז הייתי חייב להראות לו, אולפן ליגת האלופות באנגליה, CBS או משהו, שם ג'יימי קרגר מראיינים את רפאל לאו אחרי הניצחון שלהם, ההפלה של מילאן, וג'יימי קרגר ממלמל משהו באנגלית, ואז רפאל לאו אומר לו, סליחה, לא הבנתי, ואז הוא חוזר על זה,
ואז האולפן שם מתחיל לצחוק, ואז הוא אומר, קרגר אינטרנציונלי, וברגע הזה אתה רואה שם את מיקה ריצ'ארדס פשוט מתפקע מצחוק בצורה בלתי רגילה, הוא פשוט התחיל לפקוט, הוא לפקוט, אתה רואה את הדמעות יורדות לו מהעיניים מרוב בכי, ששם הם מנסים להסביר לו מה זה בדיוק, ואומרים לו לרפאל אוהם, אנחנו מצטערים, עכשיו אתה מבין מה אנחנו מרגישים, זה היה פשוט מצחיק. אני ממליץ לראות, כי האולפן הזה משלב כל כך הרבה דברים טובים, יש שם את מייקי ריצ'ארדס, טיירי אנרי, יש שם המון כדורגל, ומסבירים כדורגל בצורה יפה, ופשוט גם צחוקים בצורה, כאילו השילוב המושלם, כאילו איך מנגישים כדורגל לאוהדים. גם בידור וגם זה. רגע בצד שלי הוא דווקא החגיגה של יורגן קלופ ב-4-3, זה התחיל קצת לא הכי נקי, שהוא ירד על השופט הרביעי ועשה לו סימן, אבל שחזר ונתפס לו השרים האחורה. נקרא לו השרים האחורי, כן. זה קודם כל הגיע לו, כי הוא התנהג לו יפה קצת. וגם זה היה מצחיק להיות הסיטואציה הזאת, שמצד אחד הוא מנסה לסמוח, מצד שני הרגל לוקחת אותו אחורה. מונה קלופ, אתה לא כל כך צעיר, תמור על עצמך. כן, כן, היה קטע מצחיק. לי הרגע המצחיק, משחק בדנמרק, לינגדבי נגד AD, הקפטן של לינגדבי מגיע ללחוץ את היד למסקוטית, לילדה שעולה איתם למגרש, ואז היא עושה פשוט את התרגיל הזה, שהיא מגישה לו את היד, ואז היא ברגע האחרון מסדרת את השיער שלה, ולא לוחצת לו את היד. אותי זה מאוד יצחיק, כי אני עושה את זה כל הזמן בכדורגל שלה. אני עושה את זה כל הזמן, כמו ילד מפגר, אבל כאילו זה מה שאני עושה, זה מה שיצחיק אותי, ואני מודה שזה לא מצחיק כל אחד, אבל מה לעשות, זה לא לכל אחד. הרגע המרגש שלי, חואקין מודיע על פרישה מכדורגל, קיבל מסיבת עיתונאים שבוע שעבר, וזה היה מאוד מרגש, והוא עולה למשחק בקאמפ נו ומקבל מחיאות כפיים מכבדות מאוד מהאצטדיון הזה, ושוב, השחקן בן 41, רואים אותו מתרגש שהוא עולה למגרש, וזה באמת מדהים לראות את כולם באצטדיון הזה קמים, מוחאים לו כפיים, מראים לו כבוד, היו שם ילדים ונערים ונשים ומבוגרים, פשוט הראו לו את הכבוד שהוא ראו לו, בעיניי זה היה מרגש ומקסים. מה הרגע המרגש שלכם? אחד השחקנים המצחיקים ביותר שיש בחדר הלבשה, כן, חואקין. הוא מלא סרטון טיק טוק. כן, חואקין הוא איש מצחיק מאוד, ובאמת, אחד מהגדולים. נכון, רגע המרגש שלי זה רוד ון ניסטלרוי, שחזר לאמן השנה בקבוצה שהוא עשה בצד הדרך שלו, בפס ואיינדובן, תואר שני העונה, נכון, זה גביעים, בליגה כנראה זה הולך לפיינורד, הוא לקח את הסופר קאפ עם 5-2 מרשים על אייקס, והשבוע ב-1-1 בפנדלים, משחק מאוד מאוד מותח. פנדלים נוראים, פנדלים זווה, כן. כן, אבל לנצח את אייקס, בסוף זה מאמן שחזר הביתה, הביא תואר חשוב מאוד לפסו, אחרי ששנים שליטה מאוד גדולה של אייקס, ששנה בכלל קרסה. אגב, ראית את הריקוד שלו, שהוא נכנס לחדר הלבשה? כן, האח הבכיר למשפחת עזרד כרגע כבש המשחק הזה, וגם כבש בפנדלים, גם דרך אגב צ'אבי סימון שדיברו עליו המון וחשבו שהוא הולך נותן עונה יפה שם. והיה שם הקטע מאוד יפה עם צ'אבי סימון, הוא יצא בחוץ בפנדלים, אתה רואה כל כמה לחץ יש עליו, ואז הוא חיבק אותו את וניסר בסוף הניצחון, זה היה קטע יפה לראות. אגב, גדל באקדמיה של פריס סן ז'רמן, שאבי, כאילו, היה באקדמיה של ברצלונה. אבל לדעתי יש להם אופציה להחזיר אותו, אבל בוא נראה מה יקרה, כי לא בטוח שהוא ירצה לחזור לבלגן שם. כן. יוסי, הרגע מהרגע שלך? כן, אני אלך זווית ישראלית, גדי קינדה, חוזר בשבוע שעבר למגרשים אחרי פציעה, 514 ימים מאז ההופעה האחרונה שלו, וכמעט שנה וחצי מחוץ למגרשים, וזה פשוט תקופה שהיא נצח בחיים של כדורגלן, וצריך להגיד לו שפו ענק, הוא עלה בהרכב ואז הוחלף אחרי 30 דקות, יכול להיות בגלל ניהול עומסים, וכבר במשחק לאחר מכן עלה במחצית השנייה, הוא חוזר לקשירות, וזה פשוט... זה אדיר, זה פשוט תקופה שהיא נצח,
שחקן שנפצע, נדרשת ממנו כל כך עבודה מנטלית חזקה, ויום אחרי יום, ולעשות את אותם תרגילים, ולפעמים שעות במשך יום, וכיף לראות שהוא חוזר למגרשים, אני מקווה שהוא יחזור גם לכושר שבאמת היה לו לפני הפציעה. הזרקור שלך יוסי? הזרקור שלי מהליגה הצרפתית, קסטאו לוקבה, בלם של ליון, בן 20, 1.84 מטר, רגל שמאל, משחק גם בנבחרת הצעירה של צרפת, אקדמיה של ליון, 30 משחקים העונה בליגה, שני שערים, הוא גם כבש את שער השוויון של ליון מול שטרסבורג, ואחר כך איזה 4 דקות ליון גם ניצחה את המשחק, הוא קיבל גם צהוב שני בדקה ה-90, שתבינו ששמו נקשר לאחרונה ליונייטד, טוטנהאם וצ'לסי, ולמשחק עצמו הגיעו סקאוטים מיו וסיטי, יונייטד, טוטנהאם, פריז, ביין, מינשן, גלדבך, דורטמון, אתלטיקו, באמת, לעקוב אחריו, הוא בלם פנטסטי, מהיר טוב עם הכדור. מה השם? קסטאו לוקבה. למה אתה לא מספר את בדיחת האבא המושלמת שלי? לוק בלם. לא משנה. נכון. שכחתי. טוב. מונפו, מה הזרקור שלך? אני הלך פעם, לא הלכתי על דרום אמריקה, הלכתי על שחקן מבלגיה, בילאל אלקאנס, קשר התקפי ב-18 מגנק, שנמצאת בימים האלה במאבק האליפות. שחקן מאוד מאוד נייד, תכונה שאני מאוד מעריך, מאוד מאוד חכם, שליטה מצוינת בכדור, שחקן שיודע לשבור קווים בכניסות מקו שני, מסירות העומק שלו באמת מרשימות. גדל מחלקת הנוער של המפורט של אנדרלכט, ברח להם, היה חלק מהסגל של נבחרת מרוקו במונדיאל, לי באופן אישי הוא מזכיר מאוד את אריקסן נבחרת דנמרק, שימו לב כי מתפתח פה שחקן, הוא אמר שהוא יישאר עוד שנה בגנק וימשיך להתפתח, באמת שחקן מיוחד. מה השם שוב? בילאל אלקאנס, ואני מקווה שאני אומר את זה נכון, במרוקאית, הוא שחקן בלגיה אבל בחר לשחק בנבחרת מרוקו. סבבה, הזרקור שלי הוא בוליה דיה, הסנגלי שמנע מנפולי את האליפות, עם שער יפה מאוד, בסופה יש לו העונה 12 שערים ו6 בישולים, שזה 12 שערי ליגה, וזה סי עונתי, מי שהחזיק בסי זה מרקו דיוויו האגדי, אם אתם זוכרים אותו. עכשיו, חבית שכבר זכה לי החברנו, בישל וכבש ב5 משחקים שונים. רק הוא עשה את זה יותר מאשר דיה, העונה, שעשה את זה ב4 משחקים, מוסר טוב מאוד, מסיים טוב מאוד, מבשל טוב, מכדרר מעולה, כנראה נראה אותו במקום אחר, בשנה הבאה הוא קצת מבוגר, בן 26, אבל... הוא שחקן שיכול להוסיף המון, אני כן רואה אותו, למשל מגיע לאטלנטה, ושם הופך לאחד מהכובשים המצטיינים של הליגה, עם איזה 18 שערי ליגה, משהו שאני חושב שהוא יכול לעשות. טוב, סיימנו את הזרקור לעכשיו, בואו נעבור להרכב של הסופש, ואנחנו מתחילים עם השוער, מנואל ריימן מבוכום, שוער בשם מנואל שעשוי להוביל לאליפות של ביירן מינכן, נשמע לכם מוכר, אבל זה לא מנואל נויר, הציל כמעט 3 שערים צפויים, וככה דורטמונד לא מנצחת, ויכול מאוד להיות שזה ההופעת שוער שתביא את האליפות לביירן מינכן. בלם, אנחנו משחקים במערך 3 בלמים, וינסנט לגוף מלוריאן, 100% בטאקלים, 100% באימותים נגד פריס סן ז'רמן, 8 פעולות הגנתיות חיוביות, רובן בתוך הרחבה, נגע הכי הרבה פעמים בכדור במהלך המשחק, והצליחו. ויקטור לינדלוף הוא הבלם השני, הצלה מקו השער, בעצם הוא הבלם היחיד האמיתי שנותר למנצ'סטר יונייטד, והוא אינו הארי מגווייר, עושה עבודה טובה מאוד לצד לוק שו, הבלם מצד שמאל שהוא לא בלם, אלתור מעניין של אריק טן האג. חוסה מריה חימנס מאתלטיקו מדריד, בלם עם שער ובישול במשחק אחד, חייב להיכנס
שלישייה ההגנתית שלנו. טוב, עוברים לקישור, מיקל מרינו, ריאל סוסיידד, מצטיין בניצחון החשוב מאוד נגד אוססונה, הוא גם מבשל, אבל שוב, מייצר המון הזדמנויות הפקעה, יעיל מאוד בטאקלים, רושם הרבה פעולות הגנתיות מוצלחות, איבד רק כדור אחד, באמת אחד מהקשרים הטובים בעולם בעיניי, קשר נוסף, ג'פרסון לרמה מבורנמוס, שכובש צמד, עושה עוד כל מיני דברים אחרים, אבל בעצם כובש צמד שעשוי להבטיח לבורנמוס את המקום בפרמייר ליג, בעונה הבאה, ויותר מזה, בורנמוס, שסקוט פארקר, המנג'ר שהתחיל איתה את העונה, אמר שהקבוצה לא טובה מספיק כדי להתמודד, אחרי ההפסד והתבוסה הנוראית לליברפול, בורנמוס עכשיו, באותו מקום בליגה, כמו הקבוצה שהוציאה הכי הרבה כסף על רכש בעונה אחת, בהיסטוריה. כן, הם באותו מקום כמו צ'לסי. מדהים. יוסו הקימיך מביין מינכן, ניצחון מאוד חשוב על ארטה ברלין, שעשויה לרדת ליגה, גם שני בישולים, ויצא שני בישולי ענק. ענק, ענק. בישולים אדירים, ובאמת, הוא שלט במשחק, קימיך הוא באמת קשר כל כך טוב, הוא יוצר 11 מצבי הפקעה, שזה שיא בונדסליגה למשחק בודד, יותר מ-125 נגיעות בכדור. יותר מ... הוא 10-11 במסירות ארוכות, 100% בטאקלים, 8 חילוצי כדור, קפטן אמיתי, אחלה הופעה. רפיניה, שער ובישול נגד ריאל בטיס, הוא גם כן בהרכב, מאוד מדויק וכו'. חוליו אנקיסו מברייטון, הילד מפארגוואי, גם כן בקישור שלנו, בקישור ההתקפי, פשוט עשה לוולבס נזק, ש... לא יודע, אני ראיתי רק סופרסטארים עושים נזק כזה לקבוצה, ואומנם הוא רק עם שני בישולים, אבל הוא גם יצר עוד מצבי הפקעה, והכדרורים שלו גמרו את שחקני וולבס, והוא גם נכנס ל-12 עימותים על הכדור, זכה ברובם, שוב, רק בן 19, ואני חושב שהוא הולך להיות סופרסטאר גדול בפרמייר ליג, והוא יהיה מולד. ברייטון הולכת לעשות עליו קופה. כן. על מקליסטר הם יעשו קופה, על קייסדו הם יעשו קופה, על אנקיסו הם יעשו קופה. איוון פרגסון, כאילו יש להם באמת הרבה שחקנים. קרים בנזמה, 3 נגד אלמריה, מתקרב לרוברט לבנדובסקי במלכות השערים העונה, מתקרב לטופ 3 במספר שערים בליגה הספרדית, הוא בהרכב שלנו, וחוליאן אלוורז, שער ניצחון נגד פולאם, אבל לא רק זה, היה ב-11 עימותים, כולל 5 אוויריים, שהוא שוב, הוא מטר וקרמבו בערך, והוא מנצח בעימותים האלה, מייצר שטחים, מייצר מצבים, כן, אחד מהחלוצים הטובים בפרמייר ליג. פעם שאלו את אבא שלו, למה חוליאן אלוורז דוחף כל הזמן ונכנס באנשים, אז חוליאן אלוורז אמר, אני רוצה, אמר, יש כדורים שעבודים, והוא אומר, אני רוצה שהבלם ירגיש מהרגע הראשון שהוא הולך לסבול איתי כל הערב. אגב, זה מנטליות של חלוץ. אני הולך, אולי אני לא אגע בכדור, אבל הבלם יסבול ממני. תשמע, אני אומר לשחקנים שלי תמיד, זה לא משנה אם אתה תגיע לכדור, זה לא משנה אם אתה נמוך יותר, זה לא משנה, פשוט תיגע בשחקן, כאילו אתה גם לא חייב לקפוץ, פשוט תפריע לו. וזה מנטליות עצומה, ובאמת... זה גם מוכיח שהשחקן במשחק כל הזמן, הוא לא מוותר לרגע, הוא כל הזמן חי את המשחק. אגב, צריך להגיד, לפני הפציעה שלו, גבריאל ג'זוס עשה בדיוק אותו דבר בארסנל. פשוט היה שם, יצר את הקונטקט, תראה אגרסיביות, זה מה שאנחנו מצפים מחלוצים בימינו, אם הם לא ארלינג הולנד וכובשים בכל 0.5 דקות. יוסי עדני. תודה רבה. ויאללה, אנחנו נתראה שבוע הבא, תודה רבה למאזין שנשאר בסוף, יאללה ביי.